אני שר האוצר, ישראל כץ, שלום. ערב טוב. ברקע הדיווח על משבר קואליציוני והדיווח על כך שמדינת ישראל עלולה ללכת שוב לבחירות, מה יותר גרוע בעצם? תקציב לשנה וחצי או בחירות נוספות? ללא אלטרנטיבות. קודם כל אנחנו נגד בחירות, ואנחנו בעד התנעת הכלכלה הישראלית, ואין דרך אחרת. מאשר להביא עכשיו מיד את התקציב שהכנו לשנה הזאת, תקציב בלי גזרות, בלי העלאת מיסים, הוא מקביל לכל סיוע הקורונה שהוצאנו לדרך בחקיקות בכנסת והכספים התחילו להגיע לחשבונות, וצריך עכשיו להשלים את התקציב עם חוק הסדרים שייתן תנופה, צמיחה, הורדת רגולציות, הורדת יוקר המחיה, כדי שגם הסיוע הנרחב לסחירים, לעצמאים, לבעלי עסקים, המענקים האישיים, כל זה יקרה בשנה הזאת. במקביל, התקציב וחוק ההסדרים צריכים מיד להגיע לממשלה, והכנסת צריכה להעביר אותם כדי לחזק את הכלכלה. כל הרעיון הזה של תקציב, שנה וחצי וכו', זה סתם ויכוח פוליטי. יותר מדאיג את אנשי כחול לבן, מה יהיה במרץ הבא, אם עכשיו נעביר תקציב, ואם לא יעבור תקציב במרץ הבא, אז עלול להוביל לבחירות. אני לא חושב שצריך בחירות במרץ, אני לא חושב שצריך בחירות עכשיו, וצריך ללכת בדרך נכונה. אני שמחתי לשמוע את ראש הממשלה היום, שהוא בעצם מקבל את הגישה שלי, אני פניתי אליו. ואמרתי לו, בוא, דיברתי על יום ראשון אפילו, אבל אפשר עוד כמה ימים, תאפשר לי להביא את התקציב, את חוק ההסדרים. באמת ראש הממשלה גם הודיע היום חד משמעית שזה מה שצריך לעשות, ואני חושב שזו הדרך לייצב את הממשלה ולטפל באזרחים. כל דבר ראש הממשלה מעריך את דעתך. אם הוא יבוא ויגיד לך, ישראל, האופציה של העברת תקציב לשנה אחת לא עומדת על הפרק, ניסינו. או בחירות או תקציב לשנה וחצי. מה תמליץ לו לעשות? אני מתואם עם ראש הממשלה. הוא צריך עם בני גנץ להגיע להסדר הפוליטי. הם חתמו ביניהם. אני בניתי... חתמו על תקציב דו-שנתי. כן, אבל הם חתמו שזה יהיה עד 25 לאוגוסט, וזה כבר לא יקרה. אז לכן, בדבר הבסיסי, בגזע, לא בענפים, חוק להערכת הדדליין ב-25 לאוגוסט. חייבים, אם לא חוק להערכת הדדליין. מדברים על זה? אם לא, אז יש בחירות. אם עד 25 לאוגוסט לא מעבירים תקציב ולא משנים את החוק, מערכת הבחירות מתחילה. להערכתך, בשלושה שבועות הקרובים שנשארו לנו, החוק יעבור? מה הסיכויים שלו לעבור? אני הצעתי גם להעביר את התקציב וגם לדחות את החקיקה, וממשיך להידבר איך אנחנו נעשה את זה בדיוק. לצערי, בני גנץ לא נענה להצעת הפשרה הזאת. ולי ברור לחלוטין, כשר אוצר, כמו שברור לראש הממשלה, אנחנו חייבים עכשיו, אחרי שחיזקנו רגל אחת של הסיוע הישיר לאזרחים ולעסקים ולעצמאים, חייבים עכשיו לחזק את כלכלת ישראל בתקציב. אני הבאתי 40 חוקי הסדרים, עם רפורמות אדירות, עם תחרות, עם המון דברים. אני רוצה להעביר את זה. אני לא חושב שהדרך הנכונה זה לדחות את זה. צריך גם סיוע וגם תוכנית כלכלית עם צמיחה ועם שאר הדברים, כדי שבעוד שנה או מתי שיגמר המשבר הבריאותי, ישראל תהיה מבחינה כלכלית במקום הרבה יותר גבוה, ותהיה מדינה מובילה בעולם. במסגרת התוכנית מענק לכל אזרח, גם מחבלים ערבים בעלי אזרחות ישראלית צפויים לקבל אותו. אנחנו פרסמנו בערוץ 20 את הדבר הזה, שגם יושב ראש ישראל ביתנו פנה אליך בעניין. האם אתה מתכוון לפעול כנגד הדבר הזה? אני התוודעתי לעובדה הזו דרך חבר הכנסת ליברמן. גם אנשיו תמכו בחוק, אנשים כולם תמכו בחוק, לא היו מודעים לכל הפרטים. אני נגד לשלם למחבלים ולתומכי מחבלים. פנינו לביטוח הלאומי וביקשנו להקפיא, ומקפיאים כרגע את הנושא הזה. ואני יוזם עכשיו חקיקה מהירה בכנסת, שאחד מחברי הכנסת יעלה הצעת חוק פרטית, אנחנו נתמוך בה כדי לוודא שהמחבלים האלה והתומכים שלהם לא יקבלו את התשלום הזה. זה יקרה כבר בימים הקרובים, אותה הצעת חוק? אנחנו פועלים כדי לקדם את זה ולעכב בינתיים את התשלום הזה. אתמול פרסמנו בערוץ 20 שחוק החרם שחוקק בשנת 2011 לא מיושם עד עכשיו, בגלל סעיף שאומר שגם שר המשפטים וגם שר האוצר, אתה אדוני, בעצם יכולים להפעיל אותו. האם בכוונתך לפעול? אני התוודעתי היום לעובדה והנחיתי מיד, ממש לפני הרעיון הזה, הנחיתי מיד להעביר את זה, מיד לנסח ולהעביר ולקדם את חוק החרם, שהוא חוק חשוב מאוד, ואני הולך לתמוך ולגבות בכל העוצמה את העברת החוק הזה. שלושה בכירים במשרד האוצר הודיעו שהם מסיימים תפקידם. יכול להיות שאיפשהו הדרג הפקידותי מנסה לאותת משהו לאדוני? פקידי האוצר מטבעם הם מתגלגלים. הם באים כאן לתקופה ועוברים למקומות אחרים. אין צינון, יכול להצליח לשקול גם את הדברים האלה.
בכל מקרה, אין כאן שום מסר. כל אחד הולך לדרכו, וכל מי שצריך להיות כאן גם כן נשאר. והכי חשוב, אני כשר אחראי על המדיניות כאן. אני מקיים דיונים, אני שומע את הדברים, אבל מקבל החלטות. ברגע שמתקבלות החלטות, כל הפקידות כאן מתיישרת ומבצעת ההחלטות, כמו בעניין התקציב. סיום, אדוני השר, אזרחי ישראל כרגע מודאגים. בסופו של דבר, נגיף הקורונה בעזרת השם יחלוף, ומה שישאר ככל הנראה זה משבר כלכלי. יש לך איזושהי בשורה מרגיעה עבורם? אנחנו נסיים את המשבר הזה כמדינה עוד יותר חזקה ממה שהיינו, כי אנחנו נוקטים בפעולות הנכונות, גם בסיוע, גם בקידום הכלכלה והצמיחה, וגם במיקוד, בדיגיטציה, בתחומים שהם תחומי העתיד אחרי הקורונה. העולם אחרי הקורונה, גם העולם הכלכלי, יהיה שונה. ומי שלא יבין את זה, הוא יישאר מאחור. ואני פועל, ואנחנו פועלים, כדי למקד את עצמנו בדיוק במקומות שאנחנו צריכים להיות, ושם המקום שבעזרת השם אנחנו גם נהיה. אדוני שר האוצר, ישראל כץ, תודה רבה.